שלך, לא הצלחת לבטל את הרצון. את המציאות שינית מלא פעמים. את הרצון לא שינית, ואת הפירוש שלך המציאות לא שינית. בדרך כלל אתה משנה את המציאות. רוב ככל האנשים, רוב ככל הזמן כשיש להם בעיה, הם פשוט הולכים ומנסים לשנות המציאות. נכון. באמת? וגם אני. ורוב ככל האנשים, ב-100% מהמקרים, אחרי שהם משנים את המציאות, הם שמחים ואחר כך הם עצובים או משהו אחר. אין כמעט אנשים שבוחרים באופציה של לשנות את התפיסה שלהם את המציאות, לשנות את הרצון שלהם. כן, כן, בגלל זה אני עדיין באופציה הזאת. של מה? של לשנות המציאות. אתה אומר, אני מאמין בעבודה קשה. אבל העניין הוא שזה נפגם לי האמונה הזאת. אני עדיין הכי מאמין בזה מהשאר, אבל כבר לא כמו פעם. בגלל זה אני גם הרבה פחות אקטיבי. מה אתה חושב שיש לך יותר בחירה? לשנות את הרצון שלך או לשנות את המציאות? מה יש לי יותר מה? בחירה חופשית. איפה אתה חווה שיש לך יותר בחירה חופשית לשנות את המציאות? בשניהם אני לא חווה בחירה חופשית. בכלל לא? 0% בחירה חופשית? אחוז קטן. אם אין לך בחירה חופשית גם אין שאלה בכלל, זה דיון מיותר. אם אתה באמת חווה בלב שלם, שאין לך שום בחירה חופשית, אז אין שום משמעות לדיבור. כי זה לא משנה מה נדבר, בסוף מישהו אחר יחליט לך מה לעשות. מה אתה אומר? כן, יש בחירה חופשית. על מה אתה חושב שיש לך בחירה חופשית יותר? על מה שאתה רוצה, או על מה שקורה איתך? בכל זאת? מה שקורה איתי, יש לי יותר בחירה. אתה חושב שיותר קל לך לשנות את מה שקורה מאשר את מה שאתה רוצה שיקרה? כן. למרות שלוגית זה לא כל כך הגיוני, אתה יודע, כאילו אתה מנסה לשנות משהו שהוא מחוץ לך. כי אם תגיד שמה שבשליטתך לא בבחירתך, אז איך יכול להיות שמה שמחוץ לך בבחירתך? אם אתה לא שולט על הרצון של עצמך, וכדי להצליח בחוץ, אתה צריך לרצות לשנות משהו. ואם אתה לא שולט על הרצון של עצמך, אז איך אתה צריך לשנות בחוץ? הרי כדי לשנות המציאות, אתה צריך לרצות לשנות המציאות, צריך להישאר לך רצונות שיגרמו לך לשנות המציאות. ואם אתה חושב שאתה לא שולט על הרצונות שלך, אז זה אומר שיש לך פחות בחירה עוד לשנות בחוץ, כי הרי בחוץ הוא גם תלוי ברצונות שלך. הרי כדי להצליח בחוץ במציאות, הרי אתה צריך לרצות יותר. כדי להצליח, אתה צריך לרצות. ואם אתה חושב שהרצון שלך בשליטתך, אז כבר תשנה אותו. ואם הוא לא בשליטתך, אז איך אתה חושב שתצליח לעשות משהו? כי אתה כבר רוצה. אז למה אתה לא מצליח עד עכשיו? כי אתה לא רוצה מספיק. כי יש לך רצונות אחרים גם. מה זה נקרא? שאתה לא רוצה מספיק את מה שאתה רוצה? אתה רוצה הפוכה. יפה, ובמה זה תלוי שתצליח? בזה ש... הרצונות שלך ישתנו, אבל אם לא משליטתך, אז מה הסיכוי שלך להצליח? הבנתי. אתה אומר שבעצם בשני המקרים אתה צריך לשלוט ברצון. בשני המקרים אתה צריך, הרצון שלך הוא מנהל את המנגנון. אוקיי. אוקיי, בוא נחזור עוד פעם מההתחלה. מה עושה לך רע? מה רע לך? איזה מחשבה? בוא ניכנס פנימה. שאני מפוחד ותקוע. איזה? שאני תקוע. יפה. רע לך מזה שאתה תקוע. עכשיו תדייק יותר טוב, רע לי מזה שאני תקוע או מזה שאני תקוע? תוסיף משהו לפני מילה תקוע. רע לי מזה שאני מרגיש תקוע. יפה, מזה שכרגע אני חווה את עצמי בתקיעות מסוימת. כן. אתה מבין את ההבדל? כן. אוקיי. עכשיו בוא נניח שאתה תקוע באמת.
אמרת שאתה לא אומר תקוע. בוא נניח לו שאתה תקוע. מה זה אומר להרגיש תקוע? עכשיו רגע, אבל בוא נדלק, רע לי מזה שאני מרגיש תקוע ואני לא רוצה להרגיש תקוע. נכון. אוקיי. עכשיו אני אנסה לשחרר אותך לפתרון המוחלט של הדבר. אוקיי, שאתה אומר אני מרגיש תקוע, מה אתה מתכוון? שאני, למשל, שאני בלימודים מרגיש תקוע. מדהים. שאני נמצא במקום שאני לא... מדהים מה שאמרת. שאלתי רק, מה פירוש מרגיש תקוע? אמרת שבלימודים אני תקוע. לא יודע מה זה תקוע. זה לא... מה ההגדרה של תקיעות? מה ההגדרה של תקוע? אני אגיד לך. שאני לא מצליח לעשות את מה שאני... לא מצליח לדעת אחרי הרצונות שלי. מה אתה מרגיש תקוע? מה אכפת לך אתה? מה אתה? מה אתה אומר אני מרגיש תקוע? אני מרגיש שאני לא מצליח להשיג את הרצונות שלי? כן. כי יש דברים שאני רוצה ואני לא משיג אותם, אז אני תקוע בעצם. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה שאתה מרגיש תקוע לגבר? מה הדבר הזה? לדוגמה, לדוגמה, אני רוצה ככה וככה. לדוגמה, אחד, אתה אחד. אוקיי, אני תקוע ברגשות שלי כלפי האקסיט. אני מרגיש שאני תקוע. שמה היית רוצה שיהיה? שהם לא יהיו. שהם לא יהיו. שאין את היכולת שהם לא יהיו, שזה לא ישתנה ביחד כך. נגיד רגע, בוא נחשוב. אוקיי, תסתכל, אתה אומר, אבל אני רוצה לשכוח את האקסיט. לא. אני רוצה שלא יהיה רגשות כלפי אקסיט, אני רוצה לשלוט ברגשות כלפי אקסיט, אני רוצה שהרגשות כלפי אקסיט להציג כולי. אז איך יכול להרגיש תקוע? אוקיי, אז תגיד ככה, אני רוצה לדעת מה אני רוצה בעניין הזה, אבל לא מצליח לדעת מה אני רוצה בעניין הזה, אוקיי? לא, בוא תגדיר, בוא תנסה להבין מה אתה עוקר, בתקוע ביחס למה. אוקיי. אני מנסה לוקח לך איזה נקודה מסוימת, איך נגיע לשם. מצד אחד אני... תדע לאיפה אני מנסה להוביל אותך? למקום הראשון שאמרתי לך. שאמרתי לך, הלוואי ש... אתה זוכר? כן. מה אמרתי לך בלוואי? הלוואי שתוכל לסבול, שתוכל לרצות להישאר בסבל. שלא יפריע לך. בוא נסתפק בזה שלא יפריע לך. אבל אני מנסה לדחוף אותך לשם. עושה לך מהלך כזה שבסוף יביא אותך לשם. אז מה אתה מרגיש תקוע? שמה אתה רוצה להשיג ואין לך אותו? מה אתה רוצה להשיג ואין לך אותו? לאיפה אתה רוצה להגיע? לאיפה אתה מנסה להתקדם כשאתה לא מצליח? לחוויה של שחרור אולי. אתה רוצה להרגיש חוויה של שחרור? כן, כי בא לי להעיף את כל השלשלאות. כל הפחדים, כל המשפחות. למה לך? אני כאילו הולך עכשיו על המחויב הכי גדול שלך. אתה מבין את הכוונה? מה אמרת עכשיו? אתה עכשיו אמרת את המחויב שלך, את המחויב הגדול. להיות חופשי מהשלשלאות. כן, למה לך? מה אתה מנסה להשיג בזה? שהמטען הזה ירד ממני. למה? כי לא כיף לי, הוא מכביד עליי, לא כיף לי. אז מה? אני רוצה שיהיה לי כיף. באמת? כן. לא כיף לך? לא. למה אתה רוצה שיהיה רק כיף?
מה אתה רוצה? לא הבנתי. אתה יודע מה האסון הכי גדול שקרה לך בחיים? מה המטען הכי גדול שיש לך על הגב? מה? מה השלשלת הכי חזקה שקושרת אותך? מה? המחשבה שאומרת, אני רוצה שיהיה לי כיף. הצרה הכי גדולה שקרתה לך אי פעם, שרצית להיות מאושר. זה שיבש לך את כל המנגנון. סתם, זה לא שיבש את כל המנגנון. תראה, זה שאתה רוצה להיות מאושר, זה תרם לחיים. אבל זה שאמרת, אני חייב להיות מאושר, ואני לא מוכן לסבול, פה הדברים יוצאים מפרופורציה. אתה חייב שיהיה לך כיף? אתה מרגיש שאתה חייב שיהיה לך כיף? כן. למה? אני אומר חייב, אני מדבר על אורך זמן. כאילו, אם אתה אומר לי, שמע, אתה נשאר במצב הזה, תחתום עכשיו פה 10 שנים קדימה, אני לא רוצה, אני... למה במצב הנוכחי? אני כאילו מנסה להביא אותך למצב שבו אתה מכיל את כל המצבים האפשריים. תראה, אם עכשיו אני אוציא אותך במצב הזה, למרות שזה מה שאני עושה, זה לא אוציא אותך במצב הזה, אבל אם אני אוציא אותך במצב הזה, אז מה שאתה בעצם, אתה לא באמת יהיה משוחרר, כי אתה תמות מפחד לחזור למצב הזה. אז אני רוצה לגרום לך להיות מסוגל להישאר במצב הזה. אתה הבנת מה אני אומר? כן. בוא נגיד שנגיד לך, אל תזדהה רגשית עם שום דבר, ולא יודע מה, ותתנתק מהסבל. בסדר, אבל אז אתה כל הזמן בתת מודע, אתה תגיד, רגע, אסור לי ככה וככה שאני לא אסבול, אסור לי ככה וככה להזדהות שאני לא אסבול לסבל. אתה תמיד תפחד מהמצב הנוכחי שלך. אני בעצם אומר, בוא נעשה את המינימום ההכרחי כדי להוציא אותך ממנו. זאת אומרת, בוא לא נזוז יותר מדי. בוא ננסה לבדוק איך אתה יכול להרגיש, להכיל את המצב הנוכחי הקיים. להכיל את המצב הנוכחי, זה להרגיש יותר טוב לגבי המצב הנוכחי. בוא נרגיש פחות רע. פחות רע, לא בסדר. לא דווקא כאילו, אם לא תהיה שיפוטי לגביו, זה לא יותר טוב, זה רק פחות רע. אוקיי. באמת הכוונה? כן. זה עדיין מסכל של הרע. כאילו ברע, שזה מגיע ללא משנה, ואז בטוב. אם זה ברע, אז נהיה פחות רע. לא, לא, ברע, ותישאר בלא משנה נגיד. אתה יכול להישאר בלא משנה. אז אני שואל לך עוד פעם, מה אכפת לך להישאר במצב הקיים? למה אתה נגדו? כי יש לי כל מיני רצונות. למה שלא... אתה נגדו? מה אמרת? כי אני לא רוצה להיות בו. אני שואל לך למה אתה נגדו? אמרת, כי יש לי רצונות שלא רוצים להיות בו. נכון. כן, אבל לא אמרת כלום. כאילו אני רוצה לעשות. אבל לא אמרת בזה כלום. משהו לך, למה אתה נגדו? תראה, כי אני חושב על הדברים שליליים. כן, אבל לא אמרת בזה כלום. למה אתה חושב על זה? למה אתה נגדו? למה אתה באמת נגדו? למה אתה נגד המצב הנוכחי? למה שלא תגיד לעצמך, מקובל עליי כל מצב באשר הוא, או שתגיד לעצמך, אני לפחות לא מתנגד לשום מצב באשר הוא. גם אם לא מקובל עליי, אני לפחות לא מביא יותר לדעתי. מה אתה אומר? שזה לא יודע, אני לא יודע למה זה לא מקובל עליי. בוא תנסה לחשוב, אתה חושב שמחויב במציאות שזה לא יהיה מקובל עליך? כן. למה? האם באמת מחויב המציאות שלא תרצה את המצב הנוכחי שלך? כפי מה שהוא בלי לשנות אותו כחוט השערה, האם מחויב המציאות
שלא תרצה את המצב שלך להישאר בו לנצח נצחים? האם אין שום אפשרות בעולם שבה אתה אומר, וואלה, גם מצב הנוכחי לנצח נצחים, אני חותם. במצב הרגשי הנוכחי? כן. לא באפשרות כזאת. אני לא רואה אפשרות כזאת. מה ההוכחה שאתה רואה אפשרות כזאת? איזה הוכחה? איך אתה יכול להוכיח שאתה כן רואה אפשרות כזאת? איך אני יודע שאתה רואה אפשרות כזאת? אני לא רואה אפשרות כזאת. עכשיו, איך אפשר להוכיח שאתה רואה את האפשרות הזאת? אי אפשר. אתה בטוח? טוב, נו, ברור שיש את האפשרות הזאת. יש את האפשרות שזה יקרה. כן, אבל מה ההוכחה שאתה רואה את האפשרות הזאת? אני רואה אפשרות שזה יקרה. שמה, שמה? אני לא רואה את האפשרות, אוקיי. מה ההוכחה שאתה בכבודך ובעצמך מסוגל בראש שלך לדמיין את עצמך שאם אומרים לך, תקשיב, אתה רוצה את המצב הנוכחי איכשהו, לנצח נצחים, אתה חותם, אתה אומר כן. אני לא רואה את עצמך. מה ההוכחה שאתה רואה את עצמך? מה? שאני מדבר איתך על זה. אתה מבין מה אני מדבר? אם באמת לא היה לך אפילו טיפה, כן. וזה, לא היית מבין מה אנחנו מדברים עכשיו, לא היית מבין, כאילו לא, לא נכנס למוח במשנים. אבל אם אתה מדבר את זה, יש אפשרות כזאת, אין אפשרות כזאת. זאת אומרת שאתה מסוגל, כן. אתה כאילו, איכשהו אתה חושב על זה, כאילו אתה חושב על זה, אתה יכול לדבר על זה. חוץ מזה, גם אם לא היית מבין אותי, עדיין זה, אתה עדיין מבין אותי. למה? כי לוגית, שכלית, מחויב שאתה, קודם כל האפשרות קיימת, כי יש לה הפך. כי אם אנחנו רואים משהו, יש לו הפך. ואתה לא יכול לחשוב על ההפך. כי זה עדיין בתוך השכל, ואתה חייב להיות שאתה חושב על כל האפשרויות. אין אפשרות אחת שאתה לא חושב שהיא אפשרית. וכל דבר שקיים, יש לו הפך. לכן, אם אתה אומר, אני לא רוצה את המצב הקיים, יש את האופציה של אני רוצה את המצב הקיים. עד כדי כך שיש אופציה, לא רק שאתה אומר, לא אכפת לי לחתום, שזה יישאר לנצח המצב הקיים, אני גם אפילו רוצה שהמצב הקיים יישאר לנצח. גם אופציה כזאת יש. אז בוא תחשוב, תהיגיון, תחשוב. נגיד שאני אגיד לך, למה אתה לא רוצה את המצב הקיים? למה? למה? מה התשובה תהיה בסוף? כי אני חושב שזה לא טוב. ולמה אתה חושב שזה לא טוב? אז אני אסביר עוד פעם, אם אני אשאל אותך, למה, אם אני עכשיו אתחקר אותך, למה אתה לא רוצה את המצב הקיים, מה תהיה התשובה בסוף? אם אנחנו נשב על זה עוד ועוד ושעה, שעתיים, שלוש, ארבע, חמש, עשר, למה אני לא רוצה את המצב הקיים? למה אתה לא רוצה את המצב הקיים? מה בסוף תהיה התשובה? כי אני לא רוצה את המצב הקיים. יופי, אז מאחר שזאת התשובה, אז יכול להיות גם את ההפך שלה, מאחר שהתשובה הזאת לא אומרת כלום, או שהיא אומרת המון. אז בעצם גם יכולה להיות מסקנה הפוכה, אני רוצה את המצב הקיים, כי אני רוצה את המצב הקיים. כמו שאני לא רוצה את המצב הקיים, כי אני לא רוצה את המצב הקיים, כמו שזה נשמע הגיוני, באותו מידה יכול להיות, אני רוצה את המצב הקיים, כי אני רוצה את המצב הקיים. כאילו, אם הגיוני לך לומר, אני לא רוצה את המצב הקיים, כי אני לא רוצה את המצב הקיים, אז למה שלא הגיוני לך לומר, שיש אופציה של, וואלה, אולי יכול להיות שאני ירצה את המצב הקיים, כי אני פשוט ארצה את המצב הקיים. אבל תפעיל אותם, אם אני עכשיו אתחקר אותך, למה אתה לא רוצה את המצב הקיים? כי זה עושה לי רע, ולמה זה עושה לך רע? כי אני לא רוצה, למה לא רוצה? כי זה עושה לי רע, למה לא רוצה? בסוף רגע, למה אתה לא רוצה את זה עושה לך רע? לא יודע, אני לא רוצה את זה וזה עושה לי רע, ולכן אני לא רוצה את זה כי זה עושה לי רע. בסדר? אוקיי, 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 זאת אומרת שזה עושה לך רע, אתה לא רוצה, אתה לא רוצה, כי זה עושה לך רע. בסך הכל הסופי, אתה פשוט לא רוצה את זה. אוקיי, אז באותו מידה, וזה הגיוני, אז באותו מידה יכול להיות שמשהו יקרה, ויגיד, וואלה, אני פשוט רוצה את זה. כאילו, כמו שאתה פשוט לא רוצה את זה קיים, אבל יש גם אתה פשוט רוצה את זה, גם הוא יכול להיות קיים. ברמה הלוגית, אם יכול להיות קיים אופציה של, אני לא רוצה את זה, אני לא רוצה את זה. זה שאני רוצה, למה אתה רוצה לאכול? כי אני רוצה, כי אני לא רוצה להיות רעב, כי אני רוצה לצבע, כי אני רוצה לצבע. יש כאלה שאתה אומר... אוקיי, אבל מה שאני בא להגיד, שבאותו מידה אני יכול להיות ההפך, זאת אומרת, יש לנו את האופציה, אתה הבנת את הכוונה? כן. מה הבנת? שכמו שאתה אומר, בלי סיבה אני לא רוצה את הדבר הזה, אז אתה יכול להגיד גם בלי סיבה אני רוצה את הדבר הזה.
וזה לא אמור להיות פחות הגיוני. כן. ועכשיו, מאחר שיש את האופציה של אני רוצה את זה, כי אני רוצה את זה, עכשיו חזרנו לשאלה, אז למה אתה לא רוצה את זה? האם אתה חושב שמחויב המציאות שלא תרצה למצב הקיים? אני טוען שאתה בן אדם מזוכיסטי, נחפש איזה מילה לי, מזוכיסטי, שפשוט מתעלל בעצמו, יש מצב, אתה פשוט מחליט, לא רוצה את זה. ואתה באותו מידה יכול להחליט, כן רוצה את זה. עכשיו תגיד, אבל למה שאני ארצה את זה? נכון. אני אשאל אותך, אבל למה שלא תרצה את זה? אז תגיד לי, לא יודע. תגיד לך, אז למה שלא תרצה את זה? אז למה שלא תרצה את זה? למה שלא תרצה את זה באמת? כי אם אתה באמת לא יודע למה אתה לא רוצה את זה, למה שלא כן תרצה? אתה אומר, לא, אני לא יודע ואני לא רוצה את זה. אז אתה סתם מטומטם, אז אתה יודע, כאילו, אז תרצה את זה וזהו, אין לי מושג למה אני לא רוצה את זה, אבל אני פשוט לא רוצה את זה. אוקיי, אז תקשיב, תרצה את זה, ופשוט תרצה את זה. תגיד, אבל למה? לא יודע, לא חייב, נכון, גם פה, לא, אבל זה אני מרגיש, אני לא רוצה את זה, אוקיי. אבל למה לך? למה לך סתם מתעלל בעצמך? אני רוצה להביא אותך למצב שהוא לפני המקום שבו אתה אומר, אני לא רוצה את זה בשום פנים ואופן, ואני רוצה כאילו שתצליח להיכנס פנימה, להגיד, וואלה, אני באמת לא מחויב לרצות, לא לסבול. אני לא מחויב לרצות ולסבול? כל הקטע הזה של אני רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע, הוא לא מחויב, הוא רק אפשרי, יכול להיות לו ההפך. למרות שבסוף זה גם יהיה אותו דבר, אבל כי כדי להרגיש רע, אם אתה נגיד שהיית אומר לו אני רוצה להרגיש רע, אני אומר לך, אתה באמת רוצה להרגיש רע? אתה יודע מה אתה צריך לעשות? לרצות להרגיש טוב, ואז אתה תתחיל להרגיש רע. היה אחד שאמר, אני רוצה להרגיש טוב. אמרתי לה, אתה באמת רוצה להרגיש טוב? אתה יודע מה אתה צריך לעשות? תתחיל לרצות להרגיש רע. אם תרצה להרגיש רע, פתאום תתחיל להרגיש טוב. למה? כי אם אתה רוצה להרגיש רע, אז פשוט דבר לא נגד רצוחה, אז אתה מרגיש טוב. לא משנה, אבל מה שאני מנסה לומר, שכל הקטע של הטוב והרע, אתה אומר, לא, אני חייב להרגיש טוב, אני לא מוכן שהמציאות תהיה נגד רצוני. למה? מה קרה? לא מוכן שהמציאות תהיה נגד רצוני, למה? עכשיו השאלה אם למה זה למה שלא יהיה כן, אני מוכן, ואפילו אני רוצה שתהיה נגד רצוני. שתהיה נגד רצוני, או למה לא להגיד פשוט, מה שאני חושב שהוא נגד רצוני, אני עכשיו מסתכל עליו לא, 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 הוא נגד רצוני, וזה נגד רצוני, ואני רוצה את זה שזה נגד רצוני. למה לא? כי זה אבסורד. כי אתה אומר פה, זה נגד רצוני, ואני רוצה את זה שזה נגד רצוני. נכון? אז זה אומר שזה לא נגד רצונך. לא. עוד פעם, השאלה, זאת אומרת, רצוני, למי אתה מתכוון? יש בתוכך כמה שכבות, אחד שאומר, אני לא רוצה את זה, הפנימי שאומר, אוקיי, אני רוצה את זה שאני לא רוצה את זה. אני רוצה להביא אותך למצב שלא משנה כמה רע יהיה לך, אתה תוכל פשוט לשתוק. במובן שאתה לא מנסה לשנות את זה, כאילו, אתה כאילו אין לך משום בעיה. אתה רע לך וזהו. אני לא רואה את היתרונות בלרצות משהו שהוא רע. ומה היתרונות בלרצות משהו שהוא טוב? חוויה כזאת היא של שמחה, של אבל הפוך, כשאתה רוצה להרגיש טוב, תראה מה אתה מרגיש. אוקיי, אתה אומר זאת הוצאה של הרצון להרגיש. יש מציאות קיימת, המציאות היא שהרע לך, נכון? זה מציאות. מה המציאות? שרע לך, בסדר? רע לך? זאת המציאות, אתה שומע אכפת לך שרע לך. אין לי תשובה. אוקיי, מה דעתך לשקול את האופציה של אולי כשרע לי, אני אקבל את זה שרע לי ולא אגיד כלום, בלי סיבה, בלי שכל, בלי דעה, בלי שיפוטיות, בלי כלום, פשוט אקבל את זה. ואני אתנגד לרע, רק ביום שאני אצליח להבין למה אני לא רוצה אותו.
עד שלא מבין למה אני לא רוצה אותו, לא מתנגד אליו. אז מה אני עושה איתו? כלום. רוצה אותו? מה אתה עושה עם מה שלא מציק לך? לא, אל תביא לדעתך. אל תרצה אותו ואל תשפוט אותו. פשוט קבל אותו איך שהוא. תגיד, היום, השעה 7:22, אני מרגיש רע, תודה. שעה 7:23, אני מרגיש טוב, תודה. שעה זה, תודה. אתה רוצה לשנות אותו? למה לך? מה אכפת לך, מה אתה מרגיש? אבל עצם זה שאני מתבונן בדבר הזה, ומתוך הרצון לשנות אותו. עצם זה שאני מתבונן בדבר הזה, זה רצון לשנות. למה, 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 למה? באיזה דבר? אני גם משימה שנתת לי עכשיו. אם אני יכול להסתכל על משהו... לא, אם אתה יכול, בוא תנסה, בוא תנסה, נגיד שאתה ממש לא. עצם הניסיון עצמו... אם תסתכל, אתה קופץ לך, אני חייב לשנות את המצב הזה. עכשיו, אחד הדברים הכי טובים, שקוראים לבן אדם שמוצא את האושר, שהוא כבר לא חייב לחפש את האושר. מה הכוונה? מה הכוונה? הכוונה היא שלפני שאתה מוצא את האושר, כשרע לך, אתה כאילו מנסה לברוח משם. כאילו אין מצב שרע לך, ואתה כאילו זורם מסיים מצב. כאילו רע לך, ואתה חייב להיות מאושר. ואתה כל הזמן מחפש איך להיות מאושר. ואם מישהו אומר לך, מחלקים פה אושר, אתה שם רץ לקחת. ואם מישהו אומר לך, תקשיב, יש איזו שיטה להיות מאושר, אתה שם קופץ. אתה כאילו אובססיבי לאושר הזה. כן. הוא כל הזמן בורח לך. אבל אין מצב, כשבן אדם לא מאושר, אין מצב שהוא ירגיש רע, ושגידו לו, אתה יודע, יש פה פתרון להיות מאושר, והוא יגיד, בשביל מה לי? אתה מבין? עכשיו, בן אדם מאושר, ב-100% אושר, או בן אדם סובל ב-100% סבל, לא אכפת לך תגדיר אותו, רק הוא הגיע ל-100%, תבין, הוא מגיע לאותו דבר. אם הוא מאושר ב-100% או סובל ב-100%, אז אם נגיד יש לו איזה מצב רוח לה, ואומרים לו, תגיד לי, אתה רוצה לשנות את זה? או יש אופציה לשנות את זה? יכול להיות שהוא יגיד, בשביל מה? מה התכלית של הדבר? או בכל מקרה טוב לי, או בכל מקרה רע לי, אבל בשביל מה לשנות את זה? תבין את הכוונה. תאר לעצמך שאתה מגיע למצב שכשרע לך, אתה לא מנסה לשנות את זה. לא הייתה רוצה למצב הזה. אין מצב טוב מזה. אתה מקבל פתור בכל הברדק. יצאת מהמשחק. כן, זה אבסורד, זה כאילו רע לך ואתה לא רוצה לשנות את זה, אז... תקשיב, כל הסבל שלך הוא... כן, אבל אם אתה לא רוצה לשנות אותו, אז לא אכפת לך. אז לא רע לך. לא רע לך מזה שרע לך, זה כאילו אתה מזדהם, אני פנימי יותר, כאילו רע לך, אבל אתה כאילו נכנס לך פנימה, שם לא אכפת לך שטוב לך שרע לך, אתה במקום אחר בכלל. זה לא כל כך מתחבר לפרקטיקה, כאילו ל... לא, קודם תעשה לחשוב על הזווית הזאת, תעשה לחשוב על זווית. נגיד שיש לך איזה מצב רוח רע, ואומרים לך, אתה יודע, אם תעשה ככה וככה, תהיה מאושר. ואתה אומר, בשביל מה זה להיות מאושר? מה זה ייתן לי? מה זה ייתן לי להיות מאושר? מה, אני חייב לרצות להיות מאושר? מה נסגר? כי בתכלס, אושר זה בסך הכל חוויה פיזיולוגית בסופו של דבר. כאן היא לא פיזיולוגית. כאילו, מה המחויב הזה של הרוצה? כאילו, לא, מחויב שאני רוצה להיות מאושר. למה? למה? מה קרה? מה קרה? מה אתה בסיסים להיות מאושר כל הזמן? מה נסגר לך? עכשיו, אתה אני גיליתי שאני מאושר. כשקלטתי שפתאום קלטתי, רגע, אני כבר עמוד ואני לא מחפש את האושר. סוג כזה, עוד פעם, נותן לך זווית מסוימת, לא במוחלטות, נותן לך סוג של פרספקטיבה, שכאילו אתה פתאום קולט, שאתה עושה דברים, ואתה לא מחפש להיות מאושר, זאת אומרת, ואם רע לך, אז רע לך, כאילו אתה, נגיד, כאילו, זהו, תמיד את הכוונה, יש מציאות, יש מציאות, וזהו, כאילו, זאת המציאות. יש מציאות כזאת, יש מציאות כזאת, יש מציאות שמשתנה, מציאות שנשארת, מציאות. אתה לא רב עם מציאות. כאילו, זורם עם המציאות. עכשיו, אתה גם יכול... אתה גם יכול לזרום עם המציאות ולהגיד, אוקיי, בוא נזרום עם זה שאני רוצה לשנות את זה. כן. אבל אתה בתוך תוכחה? מה אכפת לך בכלל מה אתה מרגיש? מה זה עניין שלך מה אתה מרגיש? מי אתה בכלל? יכול להיות מצב שכשאתה תלך לאכול,
אתה בכלל תרגיש שאתה עושה טובה למציאות שאתה נותן להשתמש בך כדי למלא את הרצונות שלה. אתה הבנת מה אמרתי עכשיו? יכול להיות מצב שכשאתה תהיה רעב ואתה תלך לאכול, אתה לא תגיד למציאות תודה על זה שהיא נתנה לך אוכל, המציאות תגיד לך תודה שאתה הסכמת ללכת לאכול בשביל שהיא מנצלת אותך לאינטרסים שלה, מפעילה אותך בכלל. כלומר, כאילו לי אין שום נגיעה בעניין, היא החליטה שאני אקיים, היא החליטה שאני רוצה לאכול, ואני עושה לה טובה שאני הולך לאכול בכלל. ומבחינתי, אני מוותר על הקיום שלי ועל הרצון שלי לא צריך כלום בכלל. תמיד, היא המציאות צריכה להגיד לך תודה שאתה לא מתנגד למה, שאתה כאילו מאפשר לה להשתמש בך לאינטרסים שלה, שלא ברור מה היא רוצה בכלל. אתה הבנת מה אמרתי? מה הבנת? זה כמו ש... זה כמו ש... נגיד בוס אומר לך, שמע, תעשה... כאילו נגיד, לא יודע, בתיאטרון, שאתה משחק איזה תפקיד שבכלל לא רוצה לשחק. הוא אומר לך, שמע, אתה תעשה ככה וכך, אתה תהיה המשרת של ההוא. לא, אבל זה נגיד בכלא, שאתה בכלל... טוב, בסדר, אני אזרום עם זה, יאללה, אני אהיה משרת, כאילו, ו... בתכלס אתה כאילו מבחינתך, אין לך בעיה לא להיות שחקן בכלל ולרדת מהבמה. אתה עושה לבמה היא טובה. עכשיו, מה אני מנסה לומר? שמהזווית הזאת, אם נגיד יש לך איזה יום שאתה מרגיש גרוע, מה אכפת לך בכלל? אם אתה הולך להתאמץ לצאת מזה, אתה בכלל אומר, המציאות צריכה להגיד לי תודה שאני מתאמץ למענה לשאלות, כאילו, ויכולתי להגיד למציאות, מה קרה? את גורמת לי להרגיש לא טוב שהמציאות כזאת, תסתדרי עם עצמך, כאילו, מה נסגר איתך? את גם תוקעת מציאות כזאת, גם תוקעת לי רצון כזה, ועושה סבל, תסבלי. תגידו מה למציאות, אבל זה לא בעיה שלי שאני סובל, אבל זה בעיה של המציאות. כאילו, הרי זה המציאות, הרי אם אני סובל, הרי זה המציאות סובלת, זאת אומרת, כי קונפליקט בתוך המציאות. כאילו, כמו גוף גדול, שאם אתה סובל, אז הוא גם סובל את הסבל, לצורך העניין. עכשיו, אתה יכול להגיד, אוקיי, המציאות הזאת היא פסיכית לגמרי, היא ברא רצון, וברא לו מציאות נגדית, ושמה אותם אחד מול השני שיריבו. אז מה, אני צריך לפתור המציאות את הסביכים שלהם עצמה? כאילו, היא, תבין את הקטע, היא בורט, היא נותם לך רצון, ושמה לך מול הפנים את התמונה ההפוכה. כן. עכשיו היא אומרת לך, טוב, לך תפתור את זה. סליחה, מה את רוצה ממני בכלל? מה קשור אליי? אני, מה לא רוצה, לא את הרצון, לא את התמונה, תפתרי את זה לבד, מה צריך לפתור את הבן של אלוהים? הרי זה סוג של תסביך, המציאות תקע לך רצון, תקע לך המציאות הפוכה, ואחת תמרות לך תסתדר. אם אתה פותר את זה, תתן לך בעיה חדשה לפתור. למה? כי היא רוצה להרגיש שהיא קיימת, כי תסביך כלשהו, כי היא מטרת על כלשהי. אבל מה זה קשור אליך? מה האינטרס שלך בסיפור? מה לך אכפת בכלל? מה הרצון הזה? רצון, מציאות, שנה, תבוא, תלך, תהיה מאושר, מה לב על הביזנס הזה בכלל? מה זה קשור אליי? עכשיו, הפרספקטיבה הזאת, באמת לא אכפת לך מכלום. נגיד שרע לך, אתה אומר, יאללה, שיהיה לי רע, מה אכפת לי? ואתה מרגיש, נגיד שאתה... זה משמיד אותך, אתה אומר, שישמיד אותי. מה אני צריך להתאמץ? מה, אני צריך להתאמץ לשנות, לברוח מהרע, אז יהיה לי טוב, ואז עוד פעם יהיה לי רע, ואז עוד פעם יהיה לי טוב, ועוד פעם יהיה לי רע, וכל הסיפור הזה, מי צריך את זה בכלל? אבל אז אתה אומר, בוא נעשה טובה למציאות, ובוא נגיד, אוקיי, טוב, המציאות גורמת לי לרצון לשנות אותה. אוקיי, בסדר, יאללה, אני הולך לשנות. כמובן שאתה יודע מראש, שגם שחד שאת שלהם, אין לך משימה חדשה. לפעמים עולה זרום המשימות, לפעמים אתה אומר, אני קורא זרום המשימות. יאללה, שיהיה סבל, לא בעיה שלי. בסדר, זה בעיה כללית, יש פה בעיה כללית במציאות הזאת, שמשהו פה מתוסבך לגמרי, דבר מפחו. ונגיד, מי שסובל הכי הרבה, זה נניח אני, שמקבל משימה, ואני בטוח שהמשימה הזאת חייבים לבצע. אתה בטוח שהיא שלך בכלל? כן. אתה, מה שנקרא, עבד נאמן, אתה כאילו מזדהה ב-100% עם המשימה. כן, מזדהה עם החברה ב-100%, אתה שהיא תצליח. ואז יש לי משימה, ואני נותן את כל כולי כדי להצליח, ומפחד שהיא תיקשה. כן, ואתה לא קולט בכלל, שזה, אתה לא קולט את הסיפור. אני בכלל רואה אופציה שכאילו אני אומר, טוב, יאללה, המשימה הזאת לא באה לי עליה. אתה בטוח שזה אתה רוצה את המשימה הזאת, ואז אני שואל אותך, ולמה אתה כל כך רוצה את המשימה הזאת? לא יודע. אז מה יש לך במשימה הזאת? מה, אם אתה לא יודע למה אתה רוצה אותה, אז למה אתה רוצה אותה? לא, אני רוצה את המשימה הזאת ולא אכפת לי למה. אני מפחד מהבוס שלי. מה אתה מפחד מהבוס שלך? הרי הוא לא יכול לעשות לך כלום בלי שאתה תזדהה עם המשימות שלו.
אמת? המציאות לא יכולה לעשות לך כלום אם אתה לא תזדהה עם הרצונות שלך. נכון. אם כשיבוא לך רצון, תגיד, לא מעניין אותי, זה לא בעיה שלי, אבל עד הסוף, במובן שגם אם רע לך עם זה, אתה אומר, טוב, אז רע לי עם זה, לא אכפת לי, לא בעיה שלי. אבל עד הסוף, כאילו, אז זהו. אז המציאות עוד תצטרך לשלם לך על זה שאתה הולך לעשות פעולות. תחשוב, זה אינטרס הדדי, הרי גם אתה משרת את המציאות, לא רק משרת אותך. אתה משרת אותה, אתה מתפעל אותה, אתה מתחזק אותה, אתה מניע פה מהלכים. היא ברא אותך כצורה, אמרה לך, תרוץ, תפעל. אתה נגיד מסרב לפעול, רוצה לחזור לבסיס. כן. רוצה לחזור לאין הבדל ולא רוצה כלות, שחררו אותי במשימה. יכול אתה, אתה אומר, לא, אני מזהה, עושה, פועל. כן, כן, בטוח שזה אני. אני מנסה לתת לך פה פרספקטיבות שתבין שזה לא מחויב המציאות לרצות להרגיש טוב. מה אתה אומר? אני אומר שכאילו... אני אומר שגלשתי קצת לאיזו פרספקטיבה אחרת. כאילו ראיתי איזשהו... משהו בעניין. עכשיו, אם תוסיף לזה את כל השקלול של היקומים המקבילים, אם אתה תבין ותדע שיש יקומים מקבילים את כל הסיפור, את כל הסיפור הנוסף, אם אתה תדע את זה, אז במילה כל פעם שיש לך משימה, כל פעם שיש לך איזה רצון, אתה תדע ב-100% שלא משנה כמה אתה משיג אותו, ביקום אחר, אתה כאילו בסך הכל גורם לעני אחר שלך לקחת את הצרה שלך ואתה לוקח את הפתרון שלו. היית רואה את עצמך באינסוף מצבים אפשריים, היית אומר, אוקיי, אם עכשיו אני מרוויח, אז זה גרם לעני אחר שלי להפסיד. כאילו, בסופו של דבר, המצבים קיימים בכל מקרה, ואתה רק אחד מהם, אתה לא באמת יכול לשנות פה כלום, יש פיקס, איקס מצבים, וזהו. יש אינסוף אופציות, כולם קיימות כל הזמן. עכשיו, אתה לא יכול לשנות כלום. כאילו, אם אתה אומר, לא, אני עכשיו אגרום לזה לקרות. בסדר, אז ביקום אחר, אז זה קרה הפוך, או ביקום אחר, נשאר המצב הקודם, כאילו. לא באמת שינית כלום, אתה באמת, אתה לא באמת...